ערב טוב, עם ישראל היקר, מירושלים, בירתנו הנצחית, ערוץ 20, האולפן הפתוח, התוכנית שלכם, שנוצרה עבורכם, צריך לומר את האמת, זו המתכונת של התוכנית הזאת, השאלות שלכם מהבית, התגובות מהבית, רכשי הלב של הציבור, מובאים כאן, מתנגזים כאן לירושלים, הבירה, לאולפן של ערוץ 20. אז את התגובות ואת השאלות שלכם אתם יכולים לעשות באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 04, 04 וערוץ 20, וגם באמצעות מספר הוואטסאפ שנמצא על המסך, להתכתבויות בלבד, חברים, לא לטלפונים, לא עונים פה לטלפונים. אנחנו איתכם הערב עם עורך דין אביחי חג'בי. ערב טוב. ערב מצוין. ערב צופים. לפי החיוך שלך. הכל בסדר. יש לנו ממשלה יפהפייה, בגץ, הכל נפלא. מדהים. הכל עובד מצוין. כן, מדהים. גם משפט דומה כנראה, לא? כן. הכל כזה. בואו נדבר גם על הדברים האלה, על ביטון רוזן. ערב טוב. ערב טוב. בסדר, אתה יודע, אני מסתכל פה, ראיתי את מאיה שקד שכותבת כאן בפייסבוק, שאני אנסה בבקשה, כותבת בועז, בבקשה תנסה להרגיע אותנו. אולקוס כבר יש לי מניסן קורן ומנדלבליט, אין אוויר בריאות. אז לא צריך כדורי הרגעה, צריך פשוט להיות רגועים ולהבין שדברים היום כאן, מחר שם, אבל דבר אחד הוא לא משתנה. יש נתון אחד שהוא לא משתנה. רוב היהודים הם בימין, וזה רק גדל משנה לשנה. אז מוחלט. ובסוף, בסופו של דבר, זה לא האור בקצה המנהרה הזאת, באמצע המנהרה הדברים השתנו. הרי אם ליברמן לא היה עם הג'וק הזה, אז היינו היום במקום ואם אחר. ואם בנט גם לא היה עם הג'וק במועד כן. א', אני מזכיר, באלף קולות, אנחנו היינו במקום אחר לחלוטין. אנחנו לא במקום שבו הם, אנחנו נמצאים בממשלת אחדות הזו רק בגלל טעויות שהיו בתוך הימין, והטעויות האלו אנחנו משלמים, ולכן אין לבוא בשום טענה כלפי ראש הממשלה או כלפי ההתנהלות הפוליטית בנושא הזה. בסופו של יום, הימין עצמו הביא על עצמו את ההתנהלות הזו. אז אני עוצר אותך רגע לפני שנמשיך. נמצא איתנו על הקו חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד. ערב טוב. ערב טוב בועד, ערב טוב לחברי הפאנל וערב טוב לכל הצופים. אז קודם כל, אתה יודע, לא אומרים שפחו של אדם בפניו, אבל אני חושב שבקו הטלפון דרך הטלוויזיה אפשר. אני חושב, מעריך מאוד את עבודתך בלי קשר ליכוד, אם היית אפילו במרץ, מה שלא יכול להיות, אבל נגיד, אני חושב שאתה עושה עבודה נפלאה וחשוב גם לומר את הדברים האלה. תודה רבה. ביקשתי, שלמה, שתהיה איתנו על הקו מהסיפור הזה שרבים לא יודעים. אתם הרי יודעים את עצם ההגשה בכל נושא של ועדת הבחירות לבגץ, כל הסיפור שמתנהל, אבל לא יודעים דבר שאפשר לומר די חדש, שבגץ לא זרק אתכם מהמדרגות. כן, כן, בהחלט. לפני כשבועיים הגשנו בקשה לדיון מורחב בבגץ, לאחר שדחו את בקשתנו לעיין בחומרים, בפרוטוקולים, לבצע כל מיני הצלבות שיכולות לשפוך אור על מה שקרה בבחירות ועל מה שאנחנו חושדים לזיופים ולמרמה שהייתה בחלק מהקלפיות וכל מיני כאלה. בגץ בדיון הראשון דחה אותנו, ופה אחד אמר שהוא סומך על, בעצם על ועדה, על אנשי המקצוע בוועדת הבחירות, ולנו לא מגיע את זה כנבחרי הציבור. רק מה שקרה כאן זה שבגץ למעשה פסק בניגוד להלכה קבועה שהייתה בבגץ כל הזמן, ובזה מתמקדת בקשת הדיון המורחב, שרק במקרים מאוד חריגים בגץ מקבל בקשה לדיון מורחב, ואחד מהם זה אם נפסקה הלכה בניגוד להלכה קיימת שהייתה קודם. וההלכה הקיימת שהייתה נהוגה מזה שנים רבות, הייתה כזאת שכמו בכל הדמוקרטיות המערביות, לחברי הוועדה יש זכות בדיוק כמו לגורמי המקצוע. לא ייתכן שלגורמי המקצוע יהיה זכות לעיין בחומרים, ולחברי הוועדה לא יהיה את הזכות הזו. אז בג"ץ באמת קיבל לפחות את השלב הראשון של הבקשה שלנו, והחליט לתת את זה לכל המפלגות שישיבו לבקשה שלנו עד ה-11 ביוני, לאחר שהוא יקבל את תשובת המפלגות שאנחנו בעצם, הם עלולות להיפגע אם יחול איזשהו שינוי בתמונת המנדטים, רק אז בגץ יקבעו האם לקיים את הדיון המורחב. אנחנו מאוד מקווים שכן, אנחנו מאוד מקווים שבגץ הפעם יקיים את הנושא, את העניין הזה שאור השמש הוא החומר החיטוי הטוב ביותר, ויאפשר לנו לעיין בכל החומרים ולבדוק את טענותינו, ושאמון הציבור יחזור כאן למערכת. בסך הכל הציבור סומך על נבחריו שיבדקו בשבילו גם את השקיפות ואת כל מה שקרה במהלך יום הבחירות ואת כל מה שקרה לאחר מכן, וכשוועדת הבחירות מונעת מאיתנו זה גורם לחוסר אמון
בכל התהליך, ואנחנו מקווים שבג"ץ בהחלט הפעם הזאת יעתר לבקשה, יבחן את הסוגיה ויחזיר את העתרה ליושנה, שחברי ועדת הבחירות הם אמונים על תואר הבחירות וזכותם לעיין ולבדוק את כל החומרים ואת כל הדברים שקשורים לוועדה. חבר הכנסת קרעי, אני רק רוצה לשאול אותך, על פי הערכות, כמה זייפו לנו, כמה לקחו לנו? קשה לי להעריך, מכיוון שאת החומר הבסיסי אין לנו, אבל מתלונות שקיבלנו, יש אלפי סטודנטים, ככה דווח לנו, ששהו בירדן ובאומן, ואיכשהו הצביעו בכל זאת במקום מגוריהם בישראל, לצורך כך ביקשנו הצלבה בין מרשם האוכלוסין לבין נתוני המצביעים בפועל, לוועדת הבחירות סרבה לבצע את ההצלבה הזאת, בטענה שזה לא בסמכותה. היו כל מיני דברים שרצינו לבדוק, האם יש במעטפות הכפולות, האם יש כאלה שבקלפיות שלהם לא סומנו וכן יכלו להצביע הצבעה כפולה, גם את הנושא הזה של טקסי האלף לא קיבלנו, ובעצם כשאין את המידע אנחנו לא יכולים לדעת מה ההיקף. אם באמת יהיה לנו את כל המידע ונוכל לבדוק ולהשוות ולנתח את הנתונים, נוכל לדעת. אני יכול לתת את הצעת ייעול, חבר הכנסת קרעי. מה? תמנו שר בחירות, אנחנו כל הזמן בבחירות. עוד תיק אחד, שר בחירות, ושיהיה מהימין, ואז הכל יהיה בסדר. אולי, לא יודע, טוב, חבר הכנסת שלמה קרעי. לצורך זה יש יושב ראש ועדת בחירות, ובאמת זה דבר שהוא מאוד חשוב. אני מקווה שהדברים ישתנו, אני גם עובד על רפורמה, אני הכנתי את טיוטה של הצעת חוק, שתעשה סדר בכל הנקודות ובכל המכשולים שראינו לאורך הדרך. אני מקווה שהצעת החוק הזאת תעבור, ולפעם הבאה באמת הכל יהיה הרבה יותר שקוף והרבה יותר מסודר. והזיופים לא יוכלו להתבצע עם כל מה שאנחנו... גם אם יתבצעו בכמות פחותה, זה ברור. כמובן. חבר הכנסת שלמה קרעי, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה, בועז. ערב טוב. חג'בי, שמעת? תראה, בג"ץ... לא, לא, קודם כל זו התנהלות הזויה של אנשי המקצוע בוועדת הבחירות. חברי הוועדה הם לא דחלילים בוועדה. זה שיש גורמי מקצוע זה אחד, אבל חברי הוועדה... בוועדת הבחירות שהם חברי כנסת וכדומה, הם לא כדחלילים נמצאים שם, אלא הם צריכים להיות חשופים וגם להיות שותפים להתנהלות של ועדת הבחירות. עכשיו, אם באמת התברר שהיו הצבעות של אנשים שעל פי מרשם האוכלוסין יצאו את הארץ ולא חזרו את הארץ בזמן הבחירות ועדיין על פי פנקס הבוחרים הם בחרו, זה דבר הזוי ביותר. יש פה זיוף משמעותי. עכשיו, אם בגץ, בהרכב המורחב, אם בגץ ביקש מהמפלגות שעתידות להיפגע במידה והוא יחליט שהיו זיופים, והוא קבע, ביקש תגובה והוא קבע שיהיה הרכב מורחב, כנראה שבגץ מבין שיש פה בעיה, כנראה שבגץ מבין שצריך לאו דווקא בתוצאות הבחירות להתערב, אלא אולי גם בהתנהלות של ועדת הבחירות, במובן הזה, שצריך להבין שחברי ועדת הבחירות מלבד גורמי המקצוע, הם לא דחלילים, הם אלו שצריכים להיות שותפים, הם נציגי המפלגות שהם שמות עצמן על המדף על מנת להיבחר, ואין שום סיבה בעולם שאותם נציגים לא יחשפו לחומרים שאנשי המקצוע נחשפו להם. כן. רגע, מרב לוי פאר כותבת ישר כוח לחבר הכנסת קרעי, הציבור מעריך אותו, אני חייב לומר, אין כמו שלמה קרעי, עוד תגובה שכאן, וקרעי אלוף חובה לכהן כשר, אביב הארט כותבת, וזהב החמו מפרגנת, ועוד, ואבי ג'אדה כותב, לא מאמין שבגץ ייתן לאמת להיחשף, ומה זה יעזור אם יתגלו זיופים? יתגלו זיופים, מנדט לפה, מנדט לשם, זה עושה גוש של 60. למרות שבנט עכשיו לא ברור איפה הוא. בוא לא נשכח שמנדט אחד שם אותנו בגוש של 60. כי אנחנו 59 מנדטים, ואז הכל משתנה לחלוטין. בלוק חוסם, מה שנקרא. בהחלט. כן. צריך לומר את הדברים האלה. באמת, טוב, בוא, כתב לנו כאן, אמנון יחזקאל. אמנון יחזקאל כותב, שר המשפטים עורך דין משה ניסים, שפך אור על ועדת האיתור. אז פרסמנו כאן לראשונה, אני פרסמתי לפני כמה חודשים. מדהים. שחברי ועדת האיתור, פניתי גם לתגובה של משרד המשפטים, הם אמרו, זה חסוי, אנחנו לא עונים לך על השאלה, אבל חשפתי לאחר שקיבלנו מידע מאחד מחברי ועדת האיתור, שאומר, אני מעולם, וגם חבריי, לא נחשפנו לקלטות, אפילו לא לתמלילים של חלק מהדברים, כלום, אין לנו מושג מה היה, והוא גם הוסיף ואמר, ופרסמנו את זה פה באולפן הפתוח, ובחדשות 04, הוסיף ואמר,
שגם כל הנושא לא הובא על ידי מנדלבליט, שהוא מתבקש למלא פרטים ועוד כל מיני דברים, למסור מדעים, לא אמר את הדברים האלה, לא גילה. היום משה ניסים, שהוא גם אחד מחברי הוועדה שישרה את מנדלבליט, אומר, בקולו, לא שמעתי, לא ראיתי, אין לי מושג, ואם הייתי שומע ורואה, או היינו יודעים ורואים, מנדלבליט לא היה בתפקיד שלו. כן, אז באמת, כמו שאתה אומר, ואמרנו את זה כל כך הרבה פה, שבמידה והדברים היו ידועים, תרם מינויו וסמוך למינויו של אביחי מנדלבליט, כנראה שהיום הוא לא היה היועץ המשפטי לממשלה, ויתכן אף שהיה ננקט נגדו איזשהו הליך פלילי עקב אותם הקלטות. עכשיו, הדבר הזה, הממודר הזה, זה מצטרף לעוד דברים שהם ממודרים במערכת המשפטית, כמו ועדת השתיים, משהו שעד היום יש עליו איזשהו ערפל מאוד מאוד כבד, ששם הנשיאה בעצם עם עוד שופט מבית המשפט העליון בעצם יכולים לפסול ולהחליט מי כן ומי לא. ובאמת הדברים האלה מעלים איזושהי תהייה, ויותר מתהיות הם פשוט מציגים חוסר אמון במערכת המשפטית, שלא משנה כמה נדבר עליה, היא כל כך עצובה, כי בסופו של דבר היא אחת משלושת המערכות שאמונה על האיזונים והבלמים במערכת דמוקרטית תקינה במדינת ישראל, וברגע שזה נפגע, האמון בציבור נפגע, ברגע שהאמון בציבור נפגע, הכל נסדק, וטוב שיהיה בדק בית כמה שיותר מהר. בועז, טוב, משפט אחד. החלטה של ועדת האיתור ושל בגץ דינה להיבטל על פי מי? על פי החלטת בגץ עצמו. בגץ תמיד היה קובע שהחלטה שנשענת על מידע חלקי היא לא סבירה, ולכן צריך לבטל אותה. זה המבחן של בגץ, שיבטלו. ממש מבחנים, מעניין אותם המבחנים שלנו. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נחזור. אולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, בהמשך איתנו הרצל חג'אג', אביה של שיר, זכרה לברכה, שנרצחה בפיגוע הנורא בארמון הנציב בירושלים. מדבר איתו גם על כל הנושא של הכספים לרשות, למחבלים בשורה התחתונה ועוד כל מיני דברים אחרים. דניס ברקת כותבת, עורך דין חג'בי, מה הסיכוי שנתניהו לא יתייצב למשפט? דניס היא מקופנהגן, מה השעה עכשיו בקופנהגן? מעניין. שעה פחות, לא? כן, שעה פחות, משהו כזה צריך להיות, טוב. לא, גילו לי בקונטרול, זה לא שאני יודע את השעון בעל פה. מה הסיכוי שבית המשפט יאפשר לו לא להתייצב? הוא סיכוי נמוך, אבל הבקשה של ראש הממשלה, בנימין נתניהו, נשענת באופן ברור, גם על פסיקה של בית המשפט העליון, וגם על חוק שאומר באופן ברור, חוק סדר הדין הפלילי, סעיף 128 אומר באופן ברור את הדברים הבאים, אומר, נאשם שהוזמן לתחילת משפט ולא התייצב, מותר לדונו לא בפניו, אם ביקש, שזה מה שנתניהו ביקש, שמשפטו יתנהל שלא בפניו, והוא מיוצג בו על ידי סנגור, ובית המשפט סבור שלא יתקיים לו עיוות דין. אז קודם כל, כל הסיפורים של הקראה תתקיים, אז אני אומר לך מניסיון, בדיון הראשון לא מתקיים הקראה, זה דיון טכני, באים נציגיו או סנגוריו של ראש הממשלה, אומרים קיבלנו את הייצוג, חסרים לנו חומרים מסוימים, אנחנו נבקש לדחות. הקראה לא מבצעים עד שכל החומרים החומרים שסנגורים של ראש הממשלה חושבים שהם חומרי חקירה, להבדיל מן הפרקליטות, כי לעתים הפרקליטות מחזיקה חומרים והיא סבורה שהם לא חומרי חקירה, והם חומרים שהם לטובת ההגנה. דבר שני, הם באים ובית המשפט דוחה. זה הליך שהולך להתקיים, דיון שהולך להתקיים בדיוק שתי דקות. עכשיו, זה ממש, בשורה התחתונה זה ממש בשביל לעשות לו תמונה בתקשורת. טכני, אני אסביר. עכשיו, הפסיקה, יש פסק דין של בית המשפט העליון, שפסק דין שנקרא אמטריס, שאומר שלנאשם זה זכות שלא להיות נוכח. זה לא חובה, זה זכות שלא להיות נוכח. למה? כי בן אדם לא רוצה שיגזרו את הדין בפניו, או יקיימו משפט בפלילים בפניו, אבל זה עדיין זכות של הנאשם, וזכות, אתה יודע, בועז, וכל הקהל יודעים, שאפשר לוותר על זכות. ובמקרה הזה, ראש הממשלה נתניהו ביקש בדיון הטכני הזה לוותר על זכות. עכשיו, דבר נוסף, הרי בית המשפט יכול, אם הוא סבור, שהם לא יתקיים עיוות דין לנאשם. עיוות דין בדיון הזה לא יתקיים לראש הממשלה נתניהו. אתה יודע מה עיוות הדין היחיד שיכול להתקיים? זה המפח נפש שיגרם לתקשורת השמאלנית, אם הם לא יראו את ראש הממשלה נתניהו, מצוי על ספסל הנאשמים, והם לא יעשו לו תמונה. זה העיוות דין היחיד שיכול להיגרם, וזה העיוות דין שיכול להיגרם לאנשי השמאל,
שמוכנים להכל והם צמאים לאותה תמונה של ראש הממשלה נתניהו. אבל אני אומר, הסיכויים שבית המשפט יפתור את ראש הממשלה נתניהו, לשיטתי הם סיכויים נמוכים. אבל כמו שאמרת, אבל החוק והפסיקה אם זה לא היה נתניהו, זה היה משה מזיכרון. עשרות מקרים שאני ביקשתי לפתור נאשמים שאני הצגתי, בית המשפט אפילו לא ביקש את תגובת הפרקליטות, כי הוא יודע שמדובר בדיון טכני, והם פתר את אותם נאשמים להתייצב. אבל מאחר שזה ראש הממשלה, ויש צמא מאוד גדול של תקשורת לבוא ולעשות איזושהי תמונה של ראש הממשלה על ספסל הנאשמים, אז הסיכויים לכך הם נמוכים לצערי. כן, אני לא אתפלא עם כל חברות היחד שעובדות עם מפלגות כאלה ואחרות וארגונים כאלה ואחרים, כבר הכינו את כל החומרי מדיה למיניהם, ובאמת מחכים לשעה 3 בצהריים בתאריך ה-24 לחודש בשביל לשחרר את כל הדברים האלה ולעשות איזושהי חגיגה תקשורתית שבעצם משחילה את... אל תדאג, ברקע ירו צוללות בכלל. מה זה? ברקע בכלל ירו צוללות. כן, ירו צוללות, אותו עולה ויורד, ברור, כן. אז באמת לגבי הקטע הזה, ובאמת אני יכול להגיד מה שאתה אומר, וגם בועז אמר שאם היה מדובר במשה ולא בבנימין נתניהו, ככל הנראה באמת בכלל לא היו מתעסקים, והוא אומרים לו, זכותך אתה לא רוצה להגיע, אל תגיע, בואו, אני אתן לכם איזשהו משהו. גם אני שהושמתי באיזושהי עבירת תעבורה מאוד מאוד קלה, עורך דין שאמר לי, תשב בבית, אין לך מה לבוא. זה זכות באמת שיש לנו אותה, ואנחנו לא חייבים באמת לקחת, אז זה זכות, זאת לא חובה. יתרה מכך, אני באמת לא איש משפטים כמו אביחי, אבל אני כן בטוח וסבור שבסופו של דבר, אם הדין יהיה דין צדק, ואותם שלושה שופטים במחוזי ירושלים באמת ינברו באותם חומרי חקירה שאנחנו מכירים אותם, גם מה שלא פורסם, ובטח גם מה שכן פורסם, בסופו של דבר, כמו שראש הממשלה נתניהו אומר, לא היה כלום, לא יהיה כלום ואין כן. כלום. טוב, אילן אלקריף כותב, לפי דעתי מדובר במשפט מחור, הפרקליטות כבר בחרה את השופטים. שימי לב לתגובה של הפרקליטות, שבתגובה שלה היא מתנגדת לבקשה של ראש הממשלה נתניהו. הפרקליטות, ממה שאני זוכר, סטודנט שנה א', זה שהם צריכים לעמוד על האינטרס הציבורי. עכשיו, מה האינטרס הציבורי? האם האינטרס הציבורי הוא לבזבז זמן לראש הממשלה נתניהו, זמן מאוד מאוד יקר, והמון המון השקעה כספית, כי ראש הממשלה נתניהו בא עם הבטחה וכדומה, לדיון של 3 דקות, אני אומר לך בועז, לא יותר מ3 דקות, זה האינטרס הציבורי, לא לבזבז. לא יעשו את זה יותר ארוך הפעם? לא. השופטים בכוונה כדי לשגע את ראש הממשלה? אני לא מאמין, כי מי שקובע את המסגרת של המשפט... בוא נשאל ככה, בוא נשאל שאלת מעמד ההקראה, כמה זמן הוא? מעמד ההקראה, אם תתקיים הקראה, זה להקריא את כתב האישום. כתב האישום, זאת אומרת, זה לפי אורך הכתב האישום. כן, אורך כתב האישום, אבל גם בית המשפט לא מקריא את כתב האישום, הוא פשוט שואל את הסנגור, האם הלקוח שלך מכיר את כתב האישום? כן. ונראה לי שאין מישהו, 90% מעם ישראל מכיר את כתב האישום. כן. אז בטוח הנאשמים, ראש הממשלה ואחרים מכירים את כתב האישום. בטוח שמי שכתב אותו מכיר אותו הכי בדיוק. טוב, וזה לא בדיוק מי שאנחנו חושבים אבל שכתב. אבל שים אותו. לב, האם הפרקליטות שוקלת שיקולים של אינטרס ציבורי, שזה התפקיד שלה, או שהיא שוקלת שיקולים אחרים, שיקולים אינטרסנטיים? אם היא שוקלת שיקולים של אינטרס ציבורי, לא צריך לבזבז לראש הממשלה את זמנו, לא צריך להביא אותו ולבזבז כספי ציבור רבים כדי להביא אותו לדיון של בדיוק 3 דקות. אם הם באמת היו שוקלים שיקולי אינטרס ציבורי ולא שיקולים תקשורתיים ושיקולים אינטרסנטיים אחרים, הם היו מסכימים לבקשה, כי הם יודעים, הפרקליטים שמגיעים לדיון הזה הם לא פרקליטים של יום אחד בפרקליטות, הם יודעים איך הדיון הזה יתקיים, שזה דיון של מספר דקות, ולכן אם הם היו באמת הגונים, הם היו צריכים להסכים לבקשה. טוב, אם היו הגונים, היו צריכים להסכים לבקשה. מעניין מה יצייץ או יאמר שר המשפטים ניסנקורן וחבורתו באותו רגע של אחרי יום עצוב, יום פה, יום שם. השיקול כבר ברור. כן, היום הכי עצוב שצריך באמת להיות, זה היום שהוא נכנס לתפקיד נכון, שר המשפטים נכון, החדש. נכון, נכון. עם הדברים שהוא אמר, הוא יודע, האיש הזה שהוא נבחר ציבור, יודע שלציבור בישראל אין אמון במערכת שהוא נמצא בה, כן? במערכת הזאת אין אמון, במקום לבוא ולהגיד, אנחנו עכשיו נבוא ונעשה בדק בית, איך להחזיר את האמון, ונעשה משאל, אני לא אומר לו, תתקוף אף אחד, נעשה משאל בקרב הציבור, מה מפריע לכם במערכת, ננקה את הדברים כמו כל שר שנכנס למשרד אחר, נבוא ונשים את הדברים על השולחן, לא. הוא נכנס וישר לנסות לראות בין העיניים, ישר. הכל פה מושלם, אתם הדפוקים העם, ואנחנו הצודקים, ואני יגבה את אלה שדופקים אתכם. זו דוגמה לניתוק.
לא רק זה, גם ההתבטאות הראשונה המקצועית שלו, אין לי שום בעיה עם זה שהיועמ"ש, הוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה. איפה נשמע דבר כזה הזוי? ושוב פעם, כמו שאתם באמת מעלים כאן, הדבר הזה, הוא סך הכל צריך להפנות את האצבע המאשימה למי שמינה את השרים ומי שחתם על ההסכם כחול לבן. סליחה, אני צריך גם לשים את הדברים האלה על השולחן. מי שאפשר לאוכנה לצאת ממשרד המשפטים ולהכניס במקומו את הנטע המאוד מאוד חזק שהיה בהסתדרות העובדים, שידועה לשמצה מי שתפיסתו ברמה הכלכלית היא קפיטליסטית, יודע שניסנקורן במשרד המשפטים זה פשוט יכול להתווסף בסופו של דבר כאיזשהו אסון. והנה, מסתמן, כמו שבאמת המשפט הראשון שלו אמר, אני לא רואה שום פסול בזה שהיועץ המשפטי לממשלה הוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה. מה נותר? מה נותר? לאן נגיע? אגב, אתם זוכרים את הביקורת, אני מאמין שהצופים זוכרים את הביקורת שהייתה לאיילת שקד, שהיא נכנסה כשרת המשפטים, מה היא קשורה למשפטים, היא מהנדסת בהשכלתה, אין לה שום קשר למשפטים. אנחנו שמענו איזושהי ביקורת כלפי ניסנקורן, שר המשפטים, אין לו שום קשר למשפטים, הוא לא יודע באמת איך מתנהלת המערכת המשפטית, מהם יחסי הכוחות בין הפרקליטות לסנגורים לבית המשפט, ואנחנו לא שומעים שום ביקורת, לא שומעים שום איזושהי אפילו פסיק של ביקורת, כן. איך הוא נכנס ואיך הוא, ביום הראשון, מבלי שהוא בדק את הדברים, החליט שהכל מושלם, מערכת המשפט והפרקליטות ומישהו אמון עליהם, אמנם הוא לא אמון על מערכת המשפט, אבל מישהו אמון את שר המשפטים עליו, הכל מושלם, ואני חושב שזה פשוט עזוי. שלום פנקר מבאר שבע כותב, אחלה תוכנית, אני לא מפספס אביחי חאג' באחד התותחים. ללא ספק. אחד מכל התותחים שיש בתוכנית הזאת. טוב, תודה, שלום מבאר שבע. וגם שאלתי מה השעה בקופנהגן, אז השאר התחילה לכתוב, דניס כותב לנו, ומתום מבלגיה, השעה אצלנו ככה, בסדר, אנחנו לא נקריא עכשיו את השעות. ברחבי העולם, אבל זה יפה שצופים בנו יהודים מרחבי העולם. עוד שנייה לפני הפרסומות שואלים האם הממשלה הזאת תחזיק, לא תחזיק, ולפני שנענה על זה אולי אחרי הפרסומות, שאיתנו גם הרצל חג'אג' פה, אילן גבאי כותב, האם לליכוד יש זכות וטו בבחירת פרקליט המדינה בהסכם הקואליציוני? יש, זה צריך להיות בהחלטה של הליכוד יחד עם נתניהו וגנץ. צריכים לקבל החלטה יחד, מעניין כמה זמן ניקח לגנץ ללמוד את ההחלטה. לא יודע, טוב. עזבו, בטל. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, מחצית התוכנית כבר מאחורינו, הרצל חג'אג'. ערב טוב. תודה שהצטרפת אלינו. תודה לכם. ביקשתי שתבוא היום לדבר איתנו גם על נושא של ה... נקרא לזה הלוואה. 800 מיליון. מענק. מענק, כן. מענק שהמדינה רוצה לתת לרשות. וכיבוס של מילים שהם איזה. כן. תשמע, אני פשוט אנחנו משתגעים. אני אומר לך, אנחנו המשפחות השכולות, ואנחנו עכשיו הקמנו איזו קואליציה של כמה גופים שהולכים להילחם בזה. וזה פשוט מטורף. כאילו, ממשלת ישראל עושה הכל, הכל. תאמין, הכל כדי שהרשות הפלסטינית תומכת את הטרור הזאת, שמחנכת את הילדים שלה לרצוח אותנו, את הילדים שלנו, מה שלי, אצלי זה הצליח, רצחו לי את שיר. הכל כדי לשלם להם מזכורות, להעמיד אותם על הרגליים. 800 מיליון שקלים הם רוצים לתת להם מענה, כמו שאמרנו. רצו בהתחלה 3 מיליארד, בגלל הצעקה הם הורידו ל-800 מיליון. לפני 10 חודשים ביטלו להם 300 מיליון שקל את מס הבלו. זה 300 מיליון שקל בשנה שישראל לא גובה מהם, כדי לעזור להם לעבור את התקופה. נתנו להם 120 מיליון שקל לפני גם 3-4 חודשים, מענק קורונה, אני לא יודע איך לקרוא לזה. כיזוז, יש חוק כיזוז. אתה יודע, ממשלת ישראל עוברת על החוק עכשיו. יש חוק כיזוז, ב-2018 הוא עבר. בודקים כמה ב-2018 הרשות שילמה. כולם יודעים שזה מיליארד ורבע, אבל הוכחות יש בערך ל-550-600 מיליון שקל. ב-2019 מחלקים... מורידים, מקזזים את ה-5, נגיד 600, שיהיה חשבון עגול, חלקי 12 ב-2019, את של 2018. 2019 נגמרה, 2020 עכשיו הגיעה, צריך לקזז. אנחנו בחודש יוני, ממשלת ישראל לא קזזה שקל, כי היא לא הכניסה את הדוח שהשבק, או מי שהכין לה שכמה כסף עם שימוש שנה שעברה, לקבינט וחתמו. אז זה מוקפא, חצי שנה לא קזזנו להם שקל. ממשלת ישראל עוברת על החוק. והכל, הכל, כל זה הם עושים מבחינתי. לשלם לרוצחים שרצחו לי את הילדה, את שיר.
אני משלם בעצם, זה כספי המיסים שלי, זה לא כסף שמגיע לפלסטינים, על עובדים שעבדו פה, על משהו שאתה אומר אסור, זה כסף שלנו, של אזרחי ישראל, של העצמאים, של חיילים בודדים שאומרים שלהם כסף, גננות, כל... אני חושב שמספיק שאתה אומר של המשפחות של הלוחמים שנרצחו. לא צריך יותר מזה. כן, אנחנו... איך לשלם לרוצחים, לתת להם כסף שישאר גם אצלם ברור, כן. שום דבר גם לא יחזירו, וזה ברור לנו, אנחנו מכירים את הסיפור הזה, מנתקים כאן חשמל למשפחות של נזקקים, אבל שם הם חוגגים על החשמל שלנו בלי לשלם. 2 מיליארד הם חייבים למדינה. זה באמת לא נתפס ולא... אבל אני רוצה לשאול אותך מה, אני חייב לקחת את זה לפוליטיקה, כי הכל פוליטיקה, בסופו כן. של דבר. לפני 3-4 חודשים, ערב הבחירות, אשכנזי, גנץ, כל החבורה הזאת, אנחנו לא ניתן שהכסף יעבור. נגמר הסיפור. לא יעבור כסף. איך שאני מכיר אותם, הם יכפילו עכשיו את הסכום. הם יכפילו את כדליון אחמדים עם האירופים, עם, אני לא יודע, עם האיחוד, עם כל החבר'ה. עם השמאל. הם יכפילו, עם השמאל, כן, הם יכפילו את הכסף. הרי זה נהיה עולם הפוך, אני קורא לזה עולם הפוך. כאילו המחבל, הרשות הפלסטינית, תומכת הטרור, נהייתה, לא יודע מה, הצבא הפרטי של המדינה שלנו, הם אמורים לשמור לנו על הביטחון, ועושים הכל כדי להגן עליהם. במקום שיגנו עלינו, על אזרחי ישראל, במקום שיגידו לרשות, תחליטו, או שאתם רשות טרור, או שאתם רוצים להגיע איתנו לשלום. גם אם לא יהיה שלום עכשיו, או לא יהיה הסכמים עכשיו, יהיה עוד כמה שנים. אבל אתם צריכים להחליט, או שאתם ממשיכים לנסות לרצוח אותנו בכל דרך, או אם אתם ממשיכים, אתם אויב. תתרגו אליהם כאויב, אתם לא יכולים. ארצות הברית הפסיקה לשלם, העביר את חוק טיילור פורס, הוריד עליהם 300 מיליון דולר שהיו מעבירים להם כל שנה לרשות, כי הם משלמים למחבלים. ואנחנו, שאותנו רוצחים, אותנו היהודים, אחרי שהקמנו מדינה, אנחנו לא בגולה של, לא בגולה, המדינה צריכה להגן עליי קודם כל ועל אזרחי ישראל, נותנים להם כסף, כאילו מצ'פרים את הרוצחים, אני אשלם לרוצח של הילדה שלי, למשפחה שלי. אלה, אנחנו מלווים את המשפחות השכולות, עוקבים אחר הכל, משתדלים לסייע במה שצריך, ואנחנו מכירים את הסיפור הזה, אנחנו מקבלים הודעות, אני מקבל מדי פעם גם במהלך התוכנית מהורים שכולים אחרים, כאלה שחיברנו גם, שהמשפחות האלה לצערם מתחברות בגלל הצרות האלה. הן מתחברות... זה טוב שהן מתחברות, אבל לא מהמיניים האלה. הן מתחברות בגלל המאבק שלהם, שלא נהיה כאלה מטומטמים, כאלה טיפשים. כן. ואתה רואה את הדברים האלה, הורים שונים שמדברים איתנו, הם ב... סליחו לי למילה, הם באטרף. כן. לא מצליחים לקלוט את זה. וכשאתה רואה את הרצל, לא מזמן היית איתו במחאה כאן בירושלים, האיש עם דמעות, כבר מה נשאר? כן, אז באמת אני והערוץ וגם חדשות 04-04 חשוב לציין את זה, זה לא מתוך איזושהי תפיחה על השכם, משתדלים ללוות את המשפחות השכולות, ואני חייב לציין שבמסגרת עבודתי העיתונאית, קשה באמת לתפוס אותי עם איזשהו מעצור בשטף הדיבור, ותמיד שאני בא ואני מסתכר אותם, פשוט אני ממלא פי מים, וזה גם מתוך יראת כבוד, וזה גם מהסיבה העיקרית שהם פשוט שמים לנו את המציאות הביזיונית לעתים מול הפרצוף. וכאשר יושב אב שקול לימיני ואומר, עכשיו מדינת ישראל מכספי המיסים שלי, הולכים לשלם למי שרצח, יותר כמו למשפחה, כי באמת המחבל שרצח את שירה עכשיו נמצא בגיהנום, אז הולכים לשלם למשפחתו כסף, מה אני יכול להגיד יותר מזה חוץ מבושה וחרפה? מה אפשר להגיד? ארצות הברית כבר הבינה מה צריך לעשות, אנחנו העברנו חוק, ואתה יודע, גם כשאנחנו מדברים עם כל מיני דוברים, ואנשים שמתדרכים, ואומרים לנו, אבל תקשיבו, זה לשיתוף הפעולה הביטחוני, וזה בשביל ככה ושביל ככה. מי שרצח את עמית בן יגאל, נמצא בבית שלו. עדיין לא נמצא בכלא. ואם הוא יהיה בכלא, הוא יקבל עשרות אלפי שקלים ומיליוני שקלים. עוד אחד, במדינה מתוקנת, אתה יודע מה, בוא נדבר על מדינה מקולקלת. שהמדינה היא לא מקולקלת, אלא המערכת המשפטית שלה, ועוד כמה דברים אחרים. אם היו עכשיו מעבירים כסף לארגון ימני, היה איזה ארגון שמאל מגיש עתירה, בגץ היה עוצר את זה, ועצר כבר כל מיני דברים דומים. עתירה כזאת שתעלה לבגץ, יעשו צחוק מאיתנו, לא? רוב הסיכויים שכן, אבל אני רוצה להגיד משהו. כלל בסיסי במדינה דמוקרטית הוא כלל בצידו שיש הרוב קובע וכדומה, אבל כלל בסיסי הוא כלל שיש גם דמוקרטיה מתגוננת. הדמוקרטיה לפעמים צריכה, לא לפעמים, תמיד גם צריכה להגן על עצמה, ומה שאנחנו עושים פה זה בדיוק את ההפך. אנחנו, שאנחנו סובלים מאותם מחבלים, מאותם מרצחים, בסופו של יום, כספי המיסים של כולם, כפי שהרצל אמר, מועברים לרשות הפלסטינית, ולא שיש איזשהו מנגנון ביקורת על הרשות הפלסטינית,
לאן הולך הכסף או מה הם עושים עם הכסף. ברגע שהכסף מעובר, הם יכולים לעשות איתו הכל. עכשיו, אם ארצות הברית הגדולה, שאני לא זוכר שהיא נפגעה ממחבלים פלסטינים, הבינה כבר שצריך לא להעביר את הכספים האלו, כי הם עושים שימוש לרעה בכספים האלו, אנחנו היינו צריכים להבין את זה מספר עשורים לפני ארצות הברית. נכון. עוד לפני האינטיפאדה הראשונה, אתה יודע מה? עוד במאורעות תרפ"ט, כשעוד לפני שהוקמה המדינה, אנחנו היינו צריכים בהקמת המדינה להבין ולהסביר ולפעול שכלכלה שלנו וכספים שלנו לא מעוברים לרשות הפלסטינאית. עכשיו, בנוגע לגנץ ואשכנזי שאמרו, אנחנו לא נעביר, הבטיחו, אנחנו לא נעביר, אתה יודע, זה מזכיר לי את האמירה שאומרת, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לקיים. כן, כמו שהוא אומר בדקות האחרונות, על נושא אחר, אבל לא נסתם ממנו, שבאמת ההבטחות האלה הן נתונות לפי מזג האוויר. כן. אז נגעת באמת בדמוקרטיה מתגוננת, שזה פסק דין, שהיה אם אני לא טועה בסוף שנות ה-50 במדינת כן. ישראל, שבאמת נפסק על כך שבעצם היה בפסיקה למנוע מאותן מפלגות ערביות שפעלו כנגד מדינת ישראל, להתמודד לכנסת ישראל. טוב, אני רוצה... טוב, אני רוצה לכוונה לעבור איתך בזמן שעוד נותר לנו כמה דקות על נושא של העסקה להחזרת הנעדרים. אנחנו לא יודעים, עסקה לא עסקה, אבל הדבר הזה עולה מדי פעם. ויש דיבורים. זה מוסתר, יש דיבורים מאוד מאוד חזקים, הם מסתירים את זה ומתביישים. אני בטוח שיש למה להתבייש. תראה, אני חבר בפורום בוחרים בחיים, מעל 130 משפחות שכולות, מכל הגל האחרון וגם אחרים, שאנחנו... לא מוכנים לשום שחרור של מחבלים. מבחינתנו, זורק אבנים, זה מחבל, צריך לשבת, לא, גם ככה נותנים להם שנה, שנה וחצי, שנתיים, צריכים לשבת הרבה טוב. יותר, ואסור להם לשחרר אותם, לא הורדות שליש, לא כלום. אני אומר, אנחנו הצבא הכי חכם בעולם. יש לנו את המוסד הכי חזק, הכי טוב בעולם. יש לנו כוחות ביטחון, מודיעין. אין לכם אומץ לעשות, למצוא דרכים חכמות אחרות לשחרר את הנעדרים. הם נמצאים על הגבול, אנחנו על הגבול בעזה, 3-4 קילומטר מאיתנו, וכל המדינה הזאת, הדבר הכי, הכי פשוט שהם מוצאים, הכי קל להם, לבוא לשחרר מחבלים, רוצחים מתועבים, שרצחו שוב פעם את הילדה שלי. אבל אני אזכיר לך. לא, שנייה, חתה לי רגע. והולכים לדרך הכי קלה שיכולה להיות להם כממשלה, אבל הכי מסוכנת לאזרחי ישראל. לנו בפורום יש 7 אנשים, שהם נרצחו רק ממשוחררי שליט. מתוך 11. הרצל, שאלה קטנה. ממשוחררי שליט. אני לא סופר, המדינה לא נותנת נתונים, והיא גם מסתירה נתונים של כמה נרצחו ונפגעו מעסקאות קודמות. אתה מבין? אף אחד לא יודע. רק לנו בקבוצה יש 7 שנרצחו מעסקת שליט. כמה? מי הנרצח הבא? אני רוצה שאזרחי ישראל יסתכלו לי בעיניים, ועוד שנה שיהיה רצח שם, ויגידו לי... אני רוצה שהם ילכו לנתניהו, יגידו לו, אתה שחררת את הרוצח שרצחת את זה. עוד, וזה יהיה, אנחנו יודעים שזה יהיה. התשלום הוא יהיה בעתיד, אבל הוא יהיה. אני במילה אחת, אני רוצה רגע, כי זה מזכיר לי, אני שומע אותך מדבר שיש דרכים להביא את ה... זה, וכולנו רצינו כמו שפעם היה. חטפו לך, עשו משהו, באותו רגע. נכון. באותו רגע נכנסים. אז זה נכון, אני עכשיו לא רמטכ"ל... אני לא איש צבא היום, אין לי את המדעים שיש להם, ומה שאני אומר, אני אומר את זה מהרצון שלי ומתפיסת עולמי, ולא בטוח שזה צודק לגבי האירוע שהיה שם. אבל אני מזכר רק בדבר אחד באירוע הזה שהרתיח אותי. עם מה התעסקו אחרי הסיפור שגולדין, זכרו לברכה, נחטף שם? יום שישי השחור. עם המכת אש, איזה מכת אש נתנו שם? איזו מכת אש נתנו שם? במקום שישאלו למה לא הורדנו את כל הכפר, שואלים איזו מכת אש נתנו שם? אני אגיד לך שבתחקיר הביטחוני אותם כוחותינו ראו באמצעים שלהם את גופתו נכנסת שם לבית חולים ברפיח, אבל ראו להם, תחדלו, יש להם כבר מאות הרוגים. זה דבר שתסכל אותי ברמות בתור מי שגם לחם והיה שם באותו. כן, אנחנו מכירים גם את השטח שם, אבל... זה העולם ההפוך. שאלה קטנה, שאלה ממש קטנה. תגיד לי, אתם נחשפתם, הרי אנחנו זוכרים אחרי החזרה של המחבלים של גלעד שליט, בעסקת שליט, הייתה ועדת שמגר שהחליטה למה שנקרא לסדר את כל העניין של החזרת שבויים. האם אתם נחשפתם להמלצות של ועדת שמגר? אף אחד לא נחשף. בתור ועדת הפורום? אף אחד לא נחשף. ביקשתם? ביקשנו, ניסינו להגיע לזה במלא דרכים. הם מסתירים את זה, לא נוח לנתניהו או לממשלה לחשוף את זה, כי הם יצטרכו לעמוד במה שהוא אמר. בקריטריונים. בקריטריונים. והם לא רוצים, הם אמרת לך, הם רוצים לבחור בדרך הכי קלה שלהם, לשחרר מאות מחבלים. שרצחו מחר את אזרחי ישראל. קשה לי להגיד את מה שאני אומר להגיד, אבל למדינה קל לקחת לכם את הילדים שישמרו עלינו, ואם הם לא חוזרים, חוזרים, והם לא.
ואחר כך יש כוח מכם. בוא אני אגיד לך משהו. מה לעשות, צריך לומר את האמת. אנחנו למדנו ממשלת ישראל מוכנה שירצחו פה 20, 30, 40 אזרחי ישראל, בעיקר ששקט תשמר. זה משהו שאולי קשה לכם לשמוע את זה, אני יכול להגיד לך את זה בתור משפחה שכולה. זה משהו שהבנתי די מהר אחרי הרצח של שיר. אנחנו פוצ'י מוצ'י, איך אומרים, משפחות שכולות נחמדות ביום הזיכרון, הכל, ובשאר השנה הם יכולים לשלוח אותנו למאדים, היו שולחים אותנו. רק בקשה אחת אחרונה, יום ראשון בשעה 11:30, יש בגץ על ה-800 מיליון. אני לא כל כך בונה על זה, אבל אני מקווה שבאמת שופטי בגץ יקשיבו ויעשו את הכל. אני לא אשלם למשפחה של המחבד שלי את המשכורת. רק הבעיה הרצל יקר שלא שואלים אותנו. נכון, שיבוא מי שיכול לתמוך בנו, ארגוני עצמאים, כל מי שחושב שהמדינה לוקחת את הכסף שלו ונותנת למחבד. הרצל חג'אג', כרגיל, תודה רבה. תודה לכם. תודה שאתה בא. תמיד שמדברים איתו, עוזב הכל ומגיע. יכל להישאר במראה שלו, צריך לומר, אבל האיש מסתובב בכל מיני, פגש אותו באלעד ובעוד מקומות, בכל מיני אירועים. תודה לכם שאתם למען המשפחות השכולות כדי לשמור על חיי החיילים שלנו. זה כבר לא מדבר אליו אישית, אבל הוא מרגיש שזה מדבר אליו אישית, כי כולנו משפחה אחת. אז באמת תודה רבה לך, למשפחות השכולות ואלה שבזכותם אנחנו נמצאים כאן, חיילינו זכרם לברכה. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, החלק האחרון של התוכנית, יש כאן תגובה, אני לא אקריא את השם המלא, דוד, תושב חדרה, שכותב, בועז, אתה לא מתייחס לשאלות שלי, לכן אמרתי לאשתי שאני לא אלך להפגנות במוצ"ש. מה אני קשור? אל תבוא. לא בטוח שגם אני בא לכל הפגנה, מה? הכל בסדר. טוב, אחר כך אני... האמת שהשאלה שלו הייתה, הנה, אתה רואה, הרווחת, זה רק בגלל שאתה חמוד. השאלה שלו הייתה אם הממשלה יכולה לחייב למנות פרקליט מדינה, לחייב את שר המשפטים למנות, היא לא יכולה, במקרה שלה בכלל אין רוב. השמאל היא לא הולך איתם ואין פה... עניין, תגיד לי, הגעת עם מכנסונים היום? האמת שלא, קצת יותר ארוך מכך, אבל בטח אתה מדבר על אותה מחאה. כן, כותבים פה, אז זה נזכר. עלתה כבר, זה שוב פעם, חוזר חלילה, מדי קיץ. וחשוב גם לציין שעל פי חוזר מנכ״ל יש איזשהו קוד לבוש מינימלי במערכת החינוך. וכל בית ספר יש לו את הקוד שלו. אז כמובן אנחנו מדברים על הלבוש שספציפית כרגע דובר על בנות בבתי הספר, הממלכתיים כמובן, שככה קבוצה של בנות החליטה באמת להגיע עם לבוש מאוד מאוד קצר. אני רוצה שנייה להתייחס עם משהו אחר. פחות לנושא, האם ילדה באיזושהי גיל יכולה להתלבש 4 סנטימטרים מעל הברך, 5, זה פחות מעניין אותי. אני רוצה באמת להגיד שני דברים. אחד, יש פה את עניין שנקרא מודל יופי, שיש באמת אמהות לילדות שהן לא נראות כמו דוגמניות בערוץ האופנה. וכשהן הולכות איתם לקנות בגדים, הן נתקלות במבוכה לא קטנה, שלעיתים אין את המידות, ולעיתים אותה ילדה לא יכולה לחשוף את מה שחברתה חושפת. זה אחד. דבר שני, גם בנים לא צריכים להתלבש עם בוקסרים, גם בנים לא צריכים להתלבש עם גופיות שרואים להם... אבל לא, אתה הולך עכשיו לפן האישי, אני לא מעניין אותי באישי, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, בפן הציבורי, יש קודם בתי כנסת, האמא, לא אמא, חינוך, לא חינוך, לא נכנס לזה בכל אחד בבית שלו, יש הורים כאלה, יש הורים אחרים, כל אחד בחלקת האלוקים שלו. אני מדבר על בתי הספר, יש קוד לבוש בבית ספר. מה זה חינוך? אם הבן, זה קוד. אם הבן שלי יגיע קוד. עם שיער ארוך, ישלח אותו המורה, לך תסתפר. זה אגב בית ספר חילוני, אתם יודעים מה, אני אגיד לכם את האמת, מקפידים יותר מבתי ספר דתיים היום. אומר לכם משהו שאני יודע. לצערי זה ככה, היו, לא, בתי, אל תספורת, לא משהו... אתה לא יכול לבוא עם צבעוניידה, אתה לא יכול לבוא עם שטויות, יש... לא עם העגילים באף וכדומה. ויש שם הרבה בתי ספר וחילונים, שאין דבר כזה לא לקום בפני המורה ולהגיד שלום המורה או משהו כזה. מצוין. לא קיים, דברים השתנו ויש בתי ספר דתיים שזה פחות, אבל יש קודים, קודים. ובדיוק כמו שילד לא יכול לבוא עם גופייה, אחד וחלק. אז אותו דבר, היא לא יכולה לבוא. אז זה הדיון. הדברים מובנים אליהם. מה שבועז אומר זה הדיון. מה זה בית ספר? בית ספר זה מסגרת שבו אתה חי על פי קודים של חינוך.
זה מובן, זה מופשט ביותר. עכשיו, לא יכול להיות שכל ילד כמו צבא. יעשה משהו אחר, בדיוק. רגע. הרי מה זה בית ספר? הוא מקנה לך קודים מסוימים של חינוך, כל בית ספר על פי הקודים שלו, אתה לא יכול לצאת מהמסגרת באופן ממשי, ואז לעשות מה שאתה רוצה. יש מסגרת, צריך לעמוד. עכשיו, חשוב פה, גם הלל נגע בנקודה מסוימת, אבל חשוב פה שוויוניות. אתה יודע שבין ילדים, במיוחד בנוער, יש חשיבות לשוויוניות, ואני לא מדבר על תנאים פיזיים, אלא תנאים כלכליים. ולא בכדי, גם בחוזר מלכ"ל, עוד אמנם נכון, קצת ישנה משנת 2010, יש מה שנקרא בדיקה של כל הנושא הזה, ומה שנקרא מסגור של הדברים, איך צריכים להתנהל. אני רק רוצה שנייה לעצור אותך, לעצור את הדברים שאתה אומר, נעדכן שבתי כנסת, החלטה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ייפתחו החל ממחר בבוקר בכל הארץ, עד 50 איש, מרחק של 2 מטר. אין סיבה שלא. לא, זה לא מספיק. לא, אבל 50 איש זה מעט מדי, אפשר גם 100 איש. תראה, בועז, תלוי בגודל, אני חושב שזה תלוי בגודל בתי הכנסת. תראה, אני אוהב מאוד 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 את הזהירות של ראש הממשלה נתניהו. אז למה בקניונים? אז אני רוצה להסביר משהו. אני אוהב מאוד את הזהירות של ראש הממשלה נתניהו בנושא הזה, כי אף אחד, כל הגאונים היום, לא יכולים לבוא ולהגיד מה היה קורה אם הוא לא היה נוקט באותה זהירות. ואני תמיד אומר שעדיף להיות זהיר מאשר להיות בטוח ועם ביטחון יתר. זה אחד. עכשיו, לגבי בית כנסת, אני מסכים שהיה צריך לפתוח אותם בדיוק כמו שהיה צריך לפתוח קניונים וכדומה, אבל מכיוון שבתי כנסת הם לא בצפיפות והם לא בגודל של קניונים, ואם יש בית כנסת שמכילה 200 איש, ואנחנו יודעים איך הכיסאות ואיך מתפלל בית הכנסת יושבים, ואי אפשר להכיל את ה-200 איש האלו ברווחים של 2 מטר, לעומת קניונים שהם אדירים במרווחים, אז לפתוח בית כנסת זה מצוין, זה היה נכון, וגם ההגבלה הזו של 50 היא נותנת את אותו מרווח שאותם בתי כנסת יכולים להיפתח. אז אם יש בית כנסת גדולה של 200 איש, אז 50 איש שעשו מניין X, אני אומר לך שאני מתפלל בבית כנסת, ש50 איש עושים מניין בשעה 8, ולאחר מכן בשעה 10 עוד 50 איש. אגב, זה מפתח גם, כל מתפלל בית כנסת יכול לבחור מתי הוא יכול לבוא להתפלל, ואני חושב שההחלטה היא מצוינת. אני אוהב את הזהירות הזו של הממשלה, במיוחד בתקופה שאנשים חושבים שהקורונה הסתיימה. זה נכון, זה ראוי, וצריך לעשות את זה מדתי. אז אני מסכים איתך, רק אני חייב להגיד דבר אחד, שדיברנו על זה בדיוק בשבוע שעבר פה בלאג בעומר, שיש מתווה לחזרת ספורט, שיש מתווה לאולמות אירועים שכבר, מסעדות שבוע הבא, אוטובוסים, הכל, אבל שמים את בתי הכנסת בסוף סדר העדיפויות, הדבר הזה מכעיס, ואני רוצה שנייה באמת לחזור למה שאתה קודם אמרת פה. אתה אמרת גם לגבי הצבא, אז אני רוצה להגיד משהו. אתם, שניכם הייתם בצבא עוד לפניי, וגם בתקופה שלי לפני פחות מ10 שנים שהשתחררתי מהצבא. אני לא זוכר בוקר אחד שלא התגלחתי, אנשים יכולים לפתוח עכשיו את הפייסבוק שלי ולהסתכל, לא זוכר שהתספורת שלי עלתה יותר מ2 סנטימטר, והיום תסתכלו על חיילים ברחוב, היה מחאת הזקנים. אני חייב אותך להתגלח גם עכשיו. אין בעיה, אם זה יהיה הכל ברור. רגע, שנייה. אני רק רוצה באמת להגיד, חבר'ה, הדברים האלה מתחילים בבית הספר, מתקדמים לצבא הגנה לישראל, ואחר כך זה הולך איתם לעבודה ולאוניברסיטאות, והיום הכל מותר בשם חופש הביטוי. לא נכון, יש קודים ויש מוסכמות חברתיות שצריך לשמור. יאיר כותב, אם לא יהיו גבולות בגיל צעיר, נאבד את הדרך. חד וחלק. ואני רוצה להגיד לכם שזה לא רק בגיל צעיר. אני זוכר מקרה לפני 2 שנים משהו, ובכנסת לא נתנו למישהי להיכנס עוזרת פרלמנטרית, או מה שאני לא זוכר מה זה היה. אני הייתי בכסת של שם לכולם. עם חצאית, נכון, מה זה היה? לא, גופיות, זה היה על גופיות. גופיות וגם חצאית מעל הברך. כן, חצאית מעל הברך. לא ייתנו למישהי לבוא לעבודה בביטוח לאומי עם מיני. לא ייתנו. יש קוד לבוש בכל מקום. כן, ברור. וזה שיש קוד לבוש, וזה שיש קוד לבוש, זה אומר שהלבוש שהוא לא בתוך הקוד, מה לעשות? הציבוריות לא רוצה אותו, פחות רוצה אותו. שזה קיים הקוד הזה. ובמקומות עבודה רבים מחייבים להתלבש בצורה כזאת או אחרת, מסודרת, ואין מה לעשות, זה לא רק הבתי ספר, אבל אנחנו יודעים מאיפה זה מגיע. חד וחלק. הרי, הרי לא יצעקו כל אלה, הם לא יקבלו תרומות. זה לא יעבוד, זה לא יהיה אחרת. אז בסדר, ככה זה עובד. להם מפריע שמוטי שטייני צריך לשיר למי שרק רוצה לראות אותו. אותה חבורה, אלה כן, שתאמרו ברפיר. כן, זה אותם אנשים, זה אותו רעיון. אלה שמבקשים אותם להתפלל. אותם אנשים תמיד, אבל זה אותו רעיון. בכולל, בניגוד להלכה היהודית, אבל בסופו של דבר הרחבה הזאת ריקה בערך 364.5 ימים בשנה.
רק שבחצי בהפגנה, רק בהפגנות הם באים. ריקה, תמיד, תמיד היא ריקה. עצוב. והייתה ריקה בערב יום כיפור. כן. שידרנו משם, היו 100,000 הגיעו לשם, נכון? כן. עמוס, לא יכלנו לנשום בכותל, לא יכלנו להיכנס בין האנשים. הצלחנו אחרי 40 דקות להיכנס, והגענו לעמדה ושידרנו משם, ושלחנו כתבת עם מצלמה נפרדת לרחבה הזאת, וכשאני פונה אליה, הייתה מעיין, אז אני פונה למעיין ואני שואל אותה, נו, מה קורה שם? אמרתי, אין כלום. מעיין וצרצרים. וקום, וקום. אמרתי, אין כלום. מיליונים. מיליונים לשיגונות של בנט ועוד כמה. כן. מיליונים. לא, צריך לומר. הציונות הדתית. זאת הציונות הדתית. זאת הציונות הדתית. הרפורמים. זאת הציונות הדתית. אתה יכול לענות, חג'בי, זה לא בית משפט. לא, אני, תראה, אני, את הביקורת שלי על בנט ועל שקד, יש לי ביקורת בהמון המון נושאים. אבל במיוחד בזה, שבו דווקא כשה... ואגב, זה היה בממשלת ימין משמעותית, ההחלטה הזאת. רוב, היה רוב ימין. היה רוב ימין, לא תגיד לי ממשלת אחדות, כמו המקרה שלנו, שיכולים לבוא... טוב, גם נתניהו זרם איתו בזה, בואו, נשים את הדבר המשוכן. בסופו של יום, מה הם עושים? הרי בואו, הרפורמים האלו, אני רק רוצה להזכיר לכולם היסטוריה, הרפורמים האלו התנגדו להקמת מדינת ישראל בשנות ה-40, הם התנגדו בחוגים האמריקאים בארצות הברית, הם התנגדו. מה עושים? מביאים אותם כמי שהתנגדו בהקמת מדינת ישראל, ומפרים סטטוס קוו של 70 שנה בשביל הם רחבה, הם ריקה 365 ימים, אבל מה, אנחנו רוצים להיות, מה שנקרא, לשאת חן בעיני כולם, ולכן מגיעים לתוצאות כאלו. טוב, הלל, פעם הבאה. בראש חודש תבוא איתי פעם אחת. ראש חודש זה רבע לשבע בבוקר, מגיעים לכותל. גם אומרים מתפילת ההלל, אז אני... כן, אבל עכשיו זה קצת פחות אנשים, קורונה, כל הזה, אבל חשוב לבוא, ובכלל זה עושה לך את כל החודש. טוב, מה עוד? אני רואה כאן עוד תגובות שלכם. עוד פעם מנדלבליט, עוד פעם זה, בסדר. יש יסוד לחשד נגד מנדלבליט. אין, זה לא יסוד של חשד. היועמ"ש הקודם כתב, יהודה ויינשטיין, כתב שהוא ביצע עבירה ברף הנמוך. הוא כתב, איך הוא אמר? התנהלות בעייתית ברף הנמוך. תפרשן לי את זה רגע משפטית. אם אנחנו מפרשנים את זה משפטית, הייתה עבירה, אבל באותו מועד, היועץ המשפטי ויינשטיין אמר, לא היה מקום בשל אותה עבירה להעמיד לדין את מנדלבליט. אבל הפצצה שהניחה איילה חסון, שאתה מדבר על זה חודשים, בסופו של יום, מוכיחה באופן חד משמעי, שיש פה לא רק ברמה הנמוכה, ברמה הגבוהה הם עבירה לכאורה על ידי מנדלבליט. כן, טוב, צריך לומר שקלטות וציטוטים מהקלטת הזאת לא פורסמו, ועורך דין שפטל קרא כאן בתוכנית לפני יומיים לילה, למסור לו את הקלטת הזאת, שאני אישית לא מכיר אותה, כי הוא מעוניין לפרסם, היא לא נמצאת בתוך הקצב איסור פרסום כנראה. אוקיי. אבל חלק מהדברים ששם נאמרו זה דברים שאמרנו כאן, ולכן נראה לי שזה מתחבר, אבל בסדר, עזבו את זה כבר... חפרנו ודיברנו ונמשיך ונדבר, אבל הסיפור הזה צריך אין ספק לצאת החוצה ולא להשתיק אותו, והדבר הזה כל הזמן בא ומושתק, ואורילי שכותבת כאן ששפטה לפרסם ולקחת הקלטות וכו', ואני אומר שוב וחוזר, גם אם הקלטות האלה יפורסמו, לא ישתנה שום דבר. עצוב. לא ישתנה שום דבר, זה יכול רק אולי טיפה להעיר את העם לבחירות הבאות, שהוא כבר יודע את החומר, ולכן אני רציתי בחירות כפעם אחת לסגור את הסיפור הזה שבגץ מכריע כאן בהכל ומתערב בהכל. בגץ צריך לעשות את עבודתו, יש המון דברים שבגץ עושה והם טובים נכון, וחשובים. מצוינים. וצריך, זה לא שלא צריך, נכון. אבל צריך לעשות סדר. וביום שיעשו סדר, זה לא ישנה כהוא זה את משפטו של ראש הממשלה נתניהו, לא ישנה את הרכב הממשלה, לא ישנה כלום. וגם לא יגרום למנדלבליט ללכת הביתה. הוא פשוט לא יהיה שופט עליון, וגם ככה הוא כבר לא יהיה. נכון. זה כבר ברור לכולם. אביחי חג'בי, תודה רבה לך. תודה, תודה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה גם לך. תודה לכם הצופים היקרים שלנו. אנחנו גם מחר נהיה כאן עם האולפן הפתוח, המשך צפי המנה, ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית השלמה.